ריבונו של עולם, הרי אני באה לפניך בשמחה גדולה. אני, עמיתה לבית קימלמן, באה ביום הזה, קדושה וטהורה, ניצבת לפניך האחד שלי, רונן לשבט קוליק, משוש חיי ואהבתי השלמה. נשבעת אני לאהוב, לכבד, להעריך, כל רגע מיוחד שאתה מעניק לי מחייך. הנה אנו כאן, נשבעים לעולם, להיות יחד באהבה גדולה, לרקום חיים משותפים ולהיות יחד לעולמים. עמיטל קימלמן, רונן קוליק. במשך שנים הם חיו את חייהם בקווים כמעט מקבילים, קווים אשר הביאו אותם לאין ספור סיטואציות בהן כמעט ונפגשו. יש היומרו שסיטואציות אלה אולי והכינו אותם ליום המפגש, אליו הגיעו בשלים ומוכנים אחד לשני, יש היומרו שכל זה שטויות. סרט זה מביא את סיפורם של אותם מפגשים. כבכל קיץ, רונן וחברי הילדות מהשכונה יוצאים לפיקניק. אני ואתה, אז יבואו כבר כולם. חבר'ה, היום ניתן בירה בפעם הראשונה. טוב חבר'ה, זה הכל נורא מגניב פה וזה, אבל מתי סוף כל סוף יהיו לנו בנות בקומזיצים שלנו? נהיה ממש קר, יש איזה מישהו סמיכה? מה סמיכה? עכשיו אמצע הקיץ. קור כלבים! איך להראות, אביא לך סמיכה. מה זה? חבר'ה, מה קרה? תקפו אותנו. למה? למה? עשור אחרי, לאחר שרונן עבר לתל אביב, הוא מנסה את מזלו כדי-ג'יי נחשק בעיר הגדולה. כאשר גם עמיטל עברה לתל אביב, היה זה אך צפוי שהם ייפגשו וסוף סוף יכירו, אך לחיים בינתיים היו תוכניות אחרות. עמיטל וחברתה פוקדות את רוב התחפושות של תל אביב באופן קבוע. אוי, טושי, חנות תחפושות! בואי מהר! We are the la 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 la
עופר. בוא נטושי חמוד, אה? יש ג'נטלמנים. חמוד, כולה ראיתי חולצה כתומה. כן, מה זה חולצה כתומה? זה חולצה כתומה. לכל רעית שנזרק, יש מי שימצא לו שימוש. לא, אחותי, איזה מזל שבאת לעזור לסחוב את זה. וואי, אהובה כזו. עונה, מה זה? מכרה זהב? אנשים לא נורמליים, מה זורקים? היי, מה המצב? אתה יכול לבוא לעזור לי פה, לסחוב משהו? כן, אנשים, אתה יודע, זורקים דברים מדהימים ברחוב. זה חפץ נוי נהדר יהיה לסלון. אחלה, אני ברחוב, אני אחכה לך. תודה שבאת לעזור. תראה את זה, אני שם בחדר שינה, זה יהיה להיט. להיט! כולם חזרו לחפש תקליטים, כאילו שנות ה-80 העליזות לא עברו מעולם. גם גיבורינו, חזקים בטרנד. עמיקו, שמעתי שאת מחפשת ספציפי? יו, עמוקית, אני מתה לסויסיידל, הדמו הנדיר שלהם בטירוף, אני חייבת אותו. תראה מה זה את כל התקליטים האלה, מגולגלות, זה מפחיד אותי, לא יודע, לא רוצה לגעת בזה. עזוב, פנקיסטים. אידיוט? וואלה, מה וואלה? נפל, מה נפל. מצטער? זה דמו 82, עמוקית, את קולטת, זה מה שרציתי. פאנק פרוגרסיב. זה בדיוק מה שרציתי. פריקס. זה אידיוט, את קולטת זה לאנשים דפוקים, אני אדקור אותו. דפוקים, יש פה גם מסתובב אחד עם חולצה כתומה. חולצה כתומה? דוחה. יאללה, בואו לחומוס? יאללה. נורמלים פה, זה אחת צרכה עליי, משוגעת. למה, מה קרה? דפוק בראש, דפוק. הוא דפוק. אתה לא רוצה איזה שקית אולי? משהו? וואה, זה איכות הסביבה, איכות הסביבה. לך תלך תביא חומוס, אני סוחר ביד. חומוס, חומוס. בסדר, בואי לך. תעמיתי, אחותי, תעמיתי. אני שמה למיה, אני מגיע את הצהד. כזה חומוס, אתה? כזה חומוס, זה נהדר פה, אז בוא. בביתו של רונן, לעולם אין לדעת מי ידפוק על הדלת, ומדוע? אפשר להשאיר את במבי אצלכם? היי, אתה יכול לשמור לי על הפקקים? מה קורה? אפשר להשאיר אצלך את זה? היי קוליק, נשאר לי קבבים ונפתן מפסח. מעוניין? יאללה, בוא נלך לחטוב עצים. They see me rolling, they hating, they hoping that they gon' catch me riding dirty, tryna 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 catch me riding dirty. They can see me lean, I'm tense, so it ain't easy to be seen. When they see me ride by, they can see the gleam. My shine on the deck and the TV screen. המחשב הזה הגלה, צריך טכנאי שיתקן אותו. תודה, אחותי. You know they hate me. Music turned all the way up into the maximum. I got speak with some boys, try to jack with some. But we packing something and what we have for them. We'll have a player locked up in the maximum. Security cell, I'm gripping old. Music loud and I'm tipping slow. טכנאים האלה אף פעם לא עונים, אני פשוט קשר לאחד אחר.
לכל רם התותחים, דווקא מחוץ לסביבת הגידול הטבעית שלהם, רונן ועמיטל נפגשים. כנראה שכמו שאש נמשך ללהבה ודוגמנית לכדורגלן, גם מפגש בין זוג הפשושים היה בלתי נמנע. צריך להשיג את המנה ללא גלוטן לחייל בקופה גימל! אבל אין לי פסים! ולקופה גימל אין פסים! אבל הטבח צריך להגיע, להביא לו את המנה! אבל יש מחסור במנות טבעוניות! צריך לפתוח לו את הקו, להיכנס לתוך האזור! אין פסים! לא! שומר לי! אתה לא יכול לעמוד לי עכשיו! לא חתמת על טופס 22! עמיטל! תבטיחי לי שתדאגי למנה ללא גלוטן לפלוגה. אני צריכה קצין! אני צריכה עזרה! אני צריכה קצין אחר פה! אחי מדינת ישראל! הילד? שתי מנות משם, שתי מנות טבעוניות משם, שני פסים משם, ובטן לקצין משם. אבל מי אתה? אני רונן קוליק, ואת? עמיטל, נעים מאוד. אוקיי, תביאו לי עוד שני פסים לפלוגה הזאת, ואני רוצה שתי מנות טבעוניות לקצין ההוא, ועוד מתן ל... מהרגע בו נפגשו, כמעט ולא נפרדו. היי, מה קורה? קוליק, סיימתי את הבחינות סוף סוף, אפשר ללכת למסיבת זאב. שף. לא, אני לא יכול היום, יש יום הולדת לחברה של עמיטל. אה, גבר, מה קורה? רוצה לקפוץ איתי ועם עומר ליריד קרחים? לא, אני לא יכול, יש יום הולדת לארנבת של מאיה. מזל טוב! קורה? היי קוליק, אתה בא לקפה בנחמה? אני בפילאטיס עם חברות של עמיטל, נדבר איתך אחר כך. יא ביי. טוב, בהזדמנות. סוף כל סוף, ביולי 2013, החליטו עמיטל ורונן לעבור לגור יחד, ורונן יצא לאסוף את עמיטל מפח הזבל בו התגוררה בשכונת פלורנטין. היי יונה. כן, מה נשמע? בסדר. אני בדיוק הולך לאסוף את חברה שלי מפלורנטין, אנחנו עוברים לגור היום ביחד. כן, אני אעבור אצלך לפני כן, אני אביא לך את המחשב, בסדר? על הכיפק. ביי, יונה. פתוח? מי בדלת? אליעזר! הדלת? שלום יונה. מה שלומך? רונן, שלום. שלום לכולם. המחשב חזר מתיקון, החלפתי לוח אם ואת המעברר, עכשיו זה שופרה לשופרה, באמת נהדר. להתראות חבר'ה, להתראות, אני צריך לזוז. ביי, אליעזר. שכחתי את הכדורים שלי. מה אנחנו משחקות בכלל? יונה, מי זה הבחור הנחמד הזה שהיה פה? זה רונן. הוא תיקונאי, הוא מטפל לי במחשבים מדי פעם. רונן? אני לא התרגשתי ככה מאז שנת 70. הוא ממש חמוד, כמו ברטסי. אולי פעם הבאה אני אפיל פה איזה אס. הוא התכופף להרים, נראה לו את הישבן. Bad to the bone. I broke 1,000 hearts.
עוד ערב בדירתם המטופחת, מתכננים יציאה, אחלה חיים, תוכניות אחרות. ממי! יזבל! מה ממי, מה? אולי נלך לסרט היום. מה בא לך? יש לך רעיון? יש את חולית של דוסטויובסקי, זה 5 שעות. מי שב 5 שעות? אולי איך לנצח תמיד בדמקה, סרט איילנדי. כמו הנורווגי שראינו חודש שעבר. כן. תגידי, ממי, מה עם כל התקליטים שלך שם? הכל, מה זה מבולגן? נו, אז מה, אתה ראית את הספה, הכל מלא שערות של טיגה. טוב, חייבים לנקות את הבית. You're from the same.